אומן באמונה. הוא שחקן לא פשוט, רבותיי, שחקן רציני ביותר, נולד בשנת 89 בבאר שבע, הוא כדורגלן ישראלי, משחק בעמדת הקשר ההתקפי בביתר ירושלים ובנבחרת ישראל. בצעירותו הוא שיחק בקבוצות ילדים ונוער של הפועל באר שבע. בקיצור, עם כל הכדורגל וכל הספורט מסביב, יש לו נקודה של אמונה. אני רוצה לומר שלום לתותח שלנו, חן עזרא. אהלן, שלום, מה נשמע? חסדי השם, קילו תמו. לאלה שלא מכירים, חן עזרא, ספר קצת על עצמך. אני גדלתי בבאר שבע, בגיל 15 עברתי לפנימיה של כדורגל בטוברוק. שם היה לנו שיעור יהדות פעם בשבוע. מהשיעור יהדות הזה הכל התחיל. התחלתי להניח תפילין בפנימיה, התחלתי להרגיש גדול בנשמה. מה היה בסיפור הזה של השיעור הזה? שיעור במה זה היה? שיעור על יהדות, לא, פשוט שיעור פשוט, לא היינו יודעים כל כך, לא באנו מישיבות או משהו, אז התחיל להסביר לנו הרב שלנו בפנימיה, היה הרב שעושה לנו שיעור פעם בשבוע, התחיל להסביר לנו מה זה תארה, מה זה חומריות, מה זה רוחניות. יפה. ומשם התחלנו להניח תפילין, לעשות מצוות, להרגיש את ההרגשה הזאת של המצוות, של הכיף, ומשם זה התפתח אצלי, והיום אני, כל משחק שיש לי בכדורגל, אני יושן במלון ליד המגרש כדי לא לנסוע בשבת. תשמע, זה גדול, גדול, רבותה, יש פה סקופ רציני. כל משחק הוא יושן במלון בשביל לא לנסוע בשבת. חן עזרא, תן איזה טיפ לחבר'ה הנוער ששומעים אותנו וכולם בבלבולים סביב וכל מיני קשקושיאדה, ויש לנו את חן עזרא שחקן. אני יכול להגיד שפשוט ההרגשה, נגיד, שיש נגיד בתפילה של שחרי של שבת, שאחרי זה חוזר עם הטלית עליך ועושה את הקידוש ואוכל את המעדנים של שבת אחרי התפילה, זו הרגשה ששום דבר אחר בעולם לא יכול להביא לך אותה, שום כסף, שום דבר אחר. ספר לנו קצת על נבחרת ישראל שם שיחקת? יש לי חטופות בנבחרת ישראל. מה אני אגיד לך, ברוך השם, בעולם זיכה אותי להגשים חלומות ולהצליח גם בקטע הגשמי, ואני מנסה כמה שיותר לשלב גם בגשמי ולא לשכוח אף פעם שהרוחני זה מספר אחד. אמרו לי שאתה בשלן ברמת העל, מה אתה אוהב לבשל? לא, אולי מבשל גולים, לא, במטבח אשתי מבשלת. אמרו, מלך הבישולים של ליגת העל. הבנתי, אז בישלת את זה בליגה, אני מבין. היה לי עונה שהייתי מלך הבישולים בליגת העל. שמה זה, מה זה כאילו הסיגה? זה דמיונות, אחי, דמיונות. דמיונות, וואי וואי. תשמע, מאזין לנו, מאזין לנו רבבות מעם ישראל. תן לנו איזה נקודת מסר לכולם, חוץ משבת, תפילין, שאתה מקפיד. אנשים, אתה יודע, בוא, אני רוצה לסיים בכדורגל להרוויח. יש לי גם שיעור שהייתי עושה אותו כל יום חמישי אצלי בבית, שהיו באים 70, 60 איש, כל פעם קבוע עם סמיר גואטה שהוא שיחק איתי כדורגל, והיום הוא עזב הכל והוא תלמיד חכם, עצום, הוא לומד בכולל באשקלון, והיום זה ממשיך השיעור פשוט לא אצלי בבית, כי עברתי דירה מנתניה, אבל זה ממשיך בבית כנסת, בנתניה, ברחוב בני בנימין 15, כל יום חמישי בשעה 9, וכל מי שרוצה מוזמן, באים הרבה כדורגלנים כל שבוע, והרבה ילדים, וממש שיעור מדהים. וואי וואי, איזה חיזוק הבאת לנו פה, חן עזרא. כן. חיזוק, חבל על הזמן. אנחנו אפילו מוציאים דיסקים של השיעורים על דוד המלך, על הרבה מידות, על דברים. וכל זה כשאתה על המגרש עדיין? כן, ברור. מה אני אברך אותך? אברך אותי, בריאות. שתהיה תמיד בריא, בריא לך נחת. שהמשיח יבוא, יגאל אותנו מהדמיונות בעולם. אז אני מברך אותך בכל הברכות שבתורה, ועזרת השם תעשה לי, תזכה לעשות קידוש השם. עכשיו עשית קידוש השם בענק, והקדוש ברוך הוא יכול רק להעניק לך. תודה רבה, קטונתי, אני כלום, אני רק משתדל, תודה רבה. בכיף, תודה, חן עזרא. יאללה, נתראות בכיף, ביי. איזה יופי רבותיי, חיזוק אמיתי. שחקן כדורגל מהרמה הכי גבוהה שיכולה להיות, שחק, טאג, גולים, בישולים, טאטאטאם. נבחר את טל, מעביר את הכדור מפה, פליק לק באבי, טיך, טאק, טוך, טאק, שק, בום. עושה שפגטים בהרחבה, בסוף אומר לכם, חבר'ה, אין כמו שבת, אין כמו הבישולים של שבת, מניח תפילין, ויש לו גרסה דיאנקוטה. תראו מה זה לתפוס נוער בגיל צעיר, להתחיל לספר להם על בורי עולם, מה קורה פה בעולם. אם אין אני לי מי לי, רבותיי.